ברוך השם. רגע. יישר כוח. תודה רבה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברי. נקדיש את השיעור לעילוי נשמת רבי מנחם אליהו בן יצחק יחזקאל רוזנברג זכר צדיק לברכה, והאישה הצעירה מרת נחמה תמר בת נחום שכטר עליה שלום, שנפטרה בשבוע שעבר בפתאומיות, בת 21 שנים הייתה. יהיה השיעור לעילוי נשמותיהם הטהורות. אני מתנצל קצת על הצרידות בקול לפני שאני מתחיל את השיעור, לכן אם אני אאלץ לשתות באמצע, אז אני מבקש כבר סליחה מראש. פרשת השבוע, פרשת בו, היא הפרשה המסיימת את חומש, את עשרת המכות, כאשר בפרשה שלנו ישנם שלוש מכות. יש לנו את מכת הרבה, חושך ובכורות. אלה שלושת המכות שיש לנו בפרשת השבוע, ודיברנו כבר בשבוע שעבר בקצרה, ואני רוצה לחזור על זה משות כדי לפתוח בזה את השיעור. הגאון מווילנה, כך מובא בשמו, הסביר את המחלוקת של תנא קמא ורבי יהודה, האם גורסים בכורות או שמא גורסים מכת בכורות. ועל פי הביאור שמובא בשם הגרו, שאם גורסים בכורות, המכה היא בכורות עצמם, שהבכורות עצמם מתו. ואם גורסים מכת בכורות, פירוש הדבר, המכה שהבכורות הרגו את המצרים. על זה מצאתי מדרש, המדרש נמצא בילקוט שמעוני, עוד קפ"ו. כשלקחו ישראל פסחיהם, הכוונה בשבת קודש, הקדוש ברוך הוא ציווה בפרשת השבוע שלנו, החודש הזה לכם ראש חודשים, משכו וקחו לכם. המשיכה צריכה להיות בעשור לחודש, באותה שנה עשור לחודש היה שבת, ועם ישראל יצא לקנות את הכבשים בשבת. צריך לדעת שעדיין לא ניתנה שבת, שבת עדיין לא נמסרה לעם ישראל, שבת לא נמצאת בתוך שבע מצוות בני נוח. גם אשר משה רבינו מסר להם את השבת, הוא מסר להם את זה רק כיום מנוחה, לא יותר מזה, ועם ישראל בהוראתו המפורשת של הקדוש ברוך הוא הלכו לקנות את הכבשים לקורבן פסח בשבת קודש. אומרים חז"ל, באותה שעה נתקבצו בכורות של מצרים אצל ישראל. באו הבכורות אצל עם ישראל ושאלו, למה אתם עושים כך? למה אתם קונים כבשים? כמובן שאם הם היו קונים כבשים ביום חול, השאלה בכלל לא הייתה עולה, כי ביום חול הם יכולים לקנות כבשים בשביל כל מיני דברים, אבל כשעם ישראל יוצא בשבת קודש לקנות כבשים, זה עורר מיד את כל השאלות. לכן אחד הסיבות שהשבת שלפני פסח נקראת שבת הגדול, זה בגלל הנס הגדול שאירע בו. הם שאלו אותם, למה אתם עושים כך? אמרו להם, זבח פסח הוא להשם, שיהרוג השם את בכורי ישראל. הם אמרו להם שבעזרת השם ביום רביעי בחצות הלילה, הקדוש ברוך הוא ייתן את המכה האחרונה במצרים, וזו מכה שנקראת בשם מכת בכורות. שמעו את זה הבכורים, עד עכשיו הדבר הזה לא היה ידוע לעם, זה היה ידוע רק לפרעה, הוא ידע מזה, משה רבינו אמר לו, בלי בכורי ישראל, העם לא ידע מזה. הלכו המצרים אצל אבותיהם,
המצרים הלכו אצל ההורים שלהם ואצל פרעה, הלכו לפרעה וביקשו ממנו, שלח את ישראל, בבקשה תשחרר אותם שאנחנו לא נצטרך למות. ולא רצו, פרעה לא רצה לשחרר והמצרים עצמם לא רצו לשחרר אותם, ולכן הבכורות ידעו שיומם קרב. אם משה רבנו אמר שתהיה מכת בכורות, אז יומם קרב. ועשו הבכורות מלחמה והרגו מהם 60 ריבו בני אדם. הבכורות הרגו מהמצרים 600 אלף איש. הדאוד הכתיב למכה מצרים בבכוריהם כי לעולם חסדו. אלה הדברים שמובא בילקוט שמעוני עוד קוף פיוו. יוצא שמכת בכורות שנמצא כאן בפרשה שלנו היא המכה שבגינה עם ישראל יצא ממצרים, ואנחנו קצת רוצים להרחיב במכה הזאת וללמוד ממנה יסוד גדול בעבודת השם. מכת בכורות היא אמנם המכה האחרונה, אבל מכת בכורות היא ההתראה הראשונה. בפרק ד' פסוק כ' א', כאשר משה רבינו נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא אל פרעה, אומרת התורה, ויאמר השם אל משה, בלכתך לשוב מצרימה, ראה כל המופתים אשר שמתי בידיך, ועשיתם לפני פרעה. ואני אחזק את ליבו, ולא ישלח את העם. ואמרת אל פרעה, כה אמר השם, בני בכורי ישראל, ואומר אליך, שלח את בני ויעבדני, ותמאן לשלחו, הנה אנוכי הורג את בנך בכוריך. זאת אומרת, התראה ראשונה, הוא לא אמר לו לא דם ולא צפרדע, ולא קינים ולא דבר, שום דבר. דבר ראשון, אני ארוג לך את הבן. זה התראה ראשונה. בא רשי שם, בפסוק הזה בפרשת שמות, ושואל, ולמה יתרה דווקא במכת בכורות? למה המכה הראשונה שמשה רבינו יתרה בפרעה הייתה במכות בכורות? הרי המכה האחרונה, אז למה להתרות בזה בראשונה? הרי המכה הזאת תהיה רק בעוד שנה. למה עכשיו כבר להתרות בזה? אומר רשי, יתרה בה כמי שהיא קשה מכולם. זו המכה הכי קשה. ויות והיא המכה הכי קשה, לכן הוא יתרה בה בתחילה, כדי להפחיד את פרעה. אומר רשי, בדרך כלל אדם משתדל להעלים מה שהוא מתכוון לעשות, כדי שהאויב לא יתכונן, כדי שהאויב לא יכין את עצמו, שלא יכין את עצמו למתקפה כנגדו. אבל הקדוש ברוך הוא לא מפחד מזה. למה? כי אם הוא אומר שהוא יביא מכה, הוא יביא את המכה, אף אחד לא יכול לברוח ממנו. אז לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני מודיע לך, הנני הורג את בנך בכוריך, תדע לך שהמכה הזאת אמורה לבוא, ואתה תקבל מכת בכורות והבכורים שלך ימותו. עד כאן דברי רשי הקדוש, ולכן רשי אומר שבואו איתך בתחילה, כי זו המכה הקשה ביותר. במדרש, מדרש רבה, פרשת השבוע, פרשת את ו' עוד חב זין, אומרים חזל דבר מעניין מאוד. תדע לך שהקדוש ברוך הוא גילה לאברהם אבינו שהמכה האחרונה שתהיה במצרים תהיה מכת בכורות. וזה מה שנאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, וגם את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי, שם הוא גילה לו שהמכה שבה עם ישראל יצאו ממצרים תהיה מכת בכורות. אומרים חזל, והסימן הזה מסר אברהם אבינו ליצחק, ויצחק מסרו ליעקב, ויעקב ללוי, ולוי לקהת, וקהת לאמרם, ואמרם למשה, ומשה היה משמרו. אומר כאן המדרש, שהסוד הזה, שהמכה האחרונה תהיה מכת בכורות, עבר מאברהם ליצחק, מיצחק ליעקב, מיעקב ללוי, מלוי לקהת, מקהת לאמרם, ומשם למשה. וכשראיתי את המדרש, חשבתי שמישהו יעורר על המדרש הזה שאלה פשוטה. מה הסוד הכמוס הזה שעובר מאברהם ליצחק ליעקב? מה הסוד הכמוס? הוא מסר להם את הסוד הזה שהמכה האחרונה במצרים תהיה מכת בכורות. אז יהיה מכת בכורות, אז מה קרה? סוד בדרך כלל, למשל, שאומרים שיוסף מסר את הקוד של הגאולה. אם יבוא הגואל ויגיד פקוד פקדתי, תדעו שהוא הגואל. ככה אמר יוסף. אז זה סוד שאף אחד לא ידע אותו. היחידה שידע אותו במצרים, מי הייתה? סרח בת אשר, זאת הייתה היחידה שידע מזה. אז אני מבין שזה סוד. בא מישהו יגיד פקוד פקדתי, יחשבו שהוא גואל, אז זה סוד. אבל אתה מדבר איתי על מכות מצרים, שמכת בכורות זה הסיומת, מה אתה בא להגיד לי בזה? מה הסוד הטמון כאן? לכאורה הדבר הזה הוא פלא. אולי בעזרת השם בסוף השיעור נסגור גם את הפינה הזאת. באורח חיים הקדוש הוא שואל, ומה טעם נבואה זו שלא בזמנה? מה פתאום הקדוש ברוך הוא מיידע את משה רבינו
שנה לפני מכת בכורות, שהולך לבוא מכת בכורות. מה הטעם בזה? בא הקדוש ברוך הוא מיידע אותו, הנני הורג את בנך בכורך. בשביל מה זה? ומה טעם לומר נבואה זו לפרו בפעם הראשונה? מה כל כך חשוב להתקן את פרו בעניין הזה? כותב אור החיים הקדוש, ונראה לי שנתחכם כל עליון להרים מכשול מלב משה, לבל יקוץ בשליחותו. פירוש הדבר, שפחד הקדוש ברוך הוא, שמשה רבינו יבוא לפרו ויגיד לו לשחרר את העם, ויביא מכת דם, ואחרי זה צפרדע, ואחרי זה קינים, ואחרי זה ערוב, ואחרי זה דבר, ואחרי זה שכין, הוא רואה ששום דבר לא זז. פרו מקשה את ליבו, עולה חוזר, חולף חודש ועוד חודש, ומשה רבנו יכול להתייאש, להגיד, כמה? הוא חוטף עוד מכה ועוד מכה, והוא לא עושה כלום. אז משה רבנו יבוא לכלל ייאוש. לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, תשמע, תבונה מכות אחת אחרי השנייה, אבל תדע לך, עד שלא תבוא מכת בכורות, הוא לא ישחרר. אז אל תיבהל. אם יהיו 5, 7, 8, 10 מכות, אל תיבהל. המכה הזאת תיגמר. אתה יודע מתי היא תיגמר? היא תיגמר בשעה שיהיה מכת בכורות. כותב אור החיים הקדוש, נתחכם כל עליון להרים מכשול מלב משה לבת יקוץ בשליחותו, וחס וחלילה תיוולד בדעתו תולדה רעה, בראותו עוצם המכות, ופרעה לא קם ולא זע. וירח זמן, חודש נכנס וחודש יוצא, לזה שם דבר בפיו, ויהיה לו למפתח, לבל יחשבות מחשבות אבן חס וחלילה. אמר קדוש ברוך הוא, תהיה בטוח, יבוא מכת בכורות, ברגע שתבוא מכת בכורות, תסתיים יציאת מצרים. כל זמן שאין מכת בכורות, יהיו עוד מכות ועוד מכות אחת אחרי השנייה. ואמר אליו, ואמרת אל פרעה, כה אמר השם, בלי בכורי ישראל, ומעתה יהיה מצפה משה, לדבר זה, וכל עוד שלא יראה מכת בכורות, יסעוד ליבו, ולא יהיה מתיירא, כל עוד שלא הביא עליו מכה זו. משה רבינו יראה מכות, וכל זמן שלא הגיע המכה הזאת, הוא לא יפחד, הוא ידע שהכל בסדר, עדיין לא בא מכת בכורות. עד כאן הדברים שכותב אור החיים הקדוש. בהמשך הוא כותב שם עוד קטע אחד. עוד נתחכם בזה, להודיע למשה, כי מכה זאת תהיה באחרונה, כי בה ישלח את העם, כי לא אמר השם שיחזק את לב פרעה אחרי מכת בכורות. אחרי מכת בכורות, הקדוש ברוך הוא לא אומר לו, ואני אחזק אותו. לא, מכת בכורות זה המכה הסופית. ואשר לזה, כותב אור החיים הקדוש, כשאמר פרעה למשה, אל תוסף רעות פניי, הכיר כי הגיע עת, הגיע זמן הגאולה. שאמר השם לו בבואו ממדיה למצרים, ואמרת בני בכורי ישראל. כשפרעה אמר לו, אני בקש ממך, אל תוסף לראות פניי, כי ביום ראותך פניי תמות, ידע משה רבינו, זהו, עכשיו בא מכת בכורות. כי אני לא צריך לבוא אליו עוד פעם, הוא אמר, ביום ראותך פניי תמות. כל אחד שקורא את הפסוק הזה, סתם בהערת אגב, מאוד יפה, כל מי שקורא את הפסוק הזה, שואל את עצמו, מה אומר לו פרעה? ביום ראותך פניי תמות. היה צריך להגיד לו, ביום ראותך פניי אני ארוג אותך. תמות משמע, שעצם הראייה, כמו שלהבדיל בין הקודש ובין החול ובין תמה ובין נטאור. אצל השכינה אתה אומר, כי לא איראני האדם וחי. קדוש ברוך הוא לא צריך לעשות פעולה כדי להרוג מישהו שרואה אותו. מישהו שרואה אותו, כתוב בחז"ל, הנשמה נדבקת בשכינה. באותו רגע שהנשמה נדבקת בשכינה, אתה איננו, לא צריך לקחת אותך. באותו רגע שהקדושה, הנשמה נדבקת בשכינה, הנשמה יוצאת. מה אומר לו פרעה? ביום ראותך פניי תמות. אז לא אומר לו, ביום ראותך פניי, אני ארוג אותך. תמות משמע, שאיך שתראה אותי, יצא לך נשמה. למה מי אתה שיצא לך נשמה? אז באמת, האבן עזרא במקום אומר, ביום ראותך פניי, תתחייב מיתה. לא שאתה תמות, אלא הוא אומר, הכוונה, תתחייב מיתה, כי אתה מורד במלכות. ככה כותב האבן עזרא. בתרגום יונס בן עוזיאל, כתוב דבר פלא. ממש דבר פלא. מה הדבר פלא? אומר התרגום בן עוזיאל, מי זה שיהרוג אותך? ביום ראותך פניי תמות. אני יכול להקריא לכם אותו בפנים, אבל הוא ארוך. אמר לו פרעה, אתה יודע מי יהרוג אותך? יהרגו אותך דתן ואבירם, הם יהרגו אותך. אותם אנשים שרצו להרוג אותך אז, רצו להלשין אותך לפרעה, והלשינו אותך, הם יבואו להרוג אותך. זה פירוש הדבר, ביום ראותך פניי תמות, הם יבואו להרוג אותך. אמר לו משה, אני לא מפחד מהם. למה? כי כבר אמר לי הקדוש ברוך הוא, כשבאתי ממדיין למצרים, שאני לא אפחד מהם. למה?
כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. אמנם הם לא מתו, הם עדיין חיים. אומר לו משה, אבל הם נהיו עניים, אז אין להם שום כוח, אז אני לא מפחד מהם. כך כותב התרגום יונוס בן עוזיאל, פירוש דבר, שפרעה אומר לו שמי שיהרוג אותו יהיה דתן ואבירם. למדנו מכאן יסוד אחד, שהיסוד הזה של מכת בכורות הוא המכה המסכמת, והוא המכה האחרונה שישנה. לפני שנמשיך הלאה, נעמוד רק על עוד נקודה אחת. רבותיי, השם הזה, חג הפסח, שהוא החג שאנחנו חוגגים את יציאת מצרים, נקרא על שם מכת בכורות. למה? כי אומרת התורה, למה אנחנו קוראים לחג הזה חג הפסח? על שם שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי בני ישראל במצרים, בנוקפו את מצרים ואת בנינו הציל. פירוש הדבר שמה? שהחג הזה נקרא פסח על מה? על שם שהקדוש ברוך הוא דילג על בתי בני ישראל, בנוקפו את מצרים ואת בתינו הציל. רבותיי, מה זה הקריאה הזאת שנקראת חג הפסח? גם במכת דם הקדוש ברוך הוא שחרר את בתי בני ישראל. גם במכת צפרדיה הקדוש ברוך הוא שחרר את בתי בני ישראל. זה לא רק במכת בכורות, אבל המכה הזאת שנקראת מכת בכורות, שהקדוש ברוך הוא פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוקפו את מצרים ואת בתינו הציל, זה השם שהחג הזה קיבל, חג הפסח, בגלל הפסיכה הזאת, בגלל הקפיצה הזאת, שהקדוש ברוך הוא דילג על בתי בני ישראל. למדנו שהמכה הזאת היא המכה המשמעותית ביותר שישנה בין כל המכות, כי על שמה נקרא חג הפסח. כדי להיכנס ברשותכם לעומק הדברים, הייתי רוצה לעמוד על עוד שורה אחת ברש"י. רש"י הקדוש בפרשת שמות, על הפסוק הזה, בני בכורי ישראל, אומר רש"י, בני בכורי לשון גדולה, כמו שנאמר, אף אני בכור אתנהו. זה לשון של גדולה. ומדרשו, מביא רש"י את החלק של המדרש, כאן חתם הקדוש ברוך הוא על מכירת הבכורה שלקח יעקב מעשיו. כאן הקדוש ברוך הוא חתם על מכירת הבכורה. רבותיי, מכירת הבכורה לא נחתמה עכשיו. מכירת הבכורה נחתמה כשיעקב ועשיו היו בני 15. אז, כאשר חזרו מהלוויה של אברהם אבינו, ויעקב בישל עדשים, ושואל אותו עשיו, מה זה מבשלים פה עדשים? אמר לו, מת אברהם אבינו. ואז ביקש עשיו, אל ייתן עינה מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי. ניצל יעקב אבינו את הזמן הזה, ואמר לו, בבקשה, תמכור לי את הבכורה. אומר לו עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל וישת, ויהי וסב את הבכורה. זהו, מכר לו את הבכורה. רבותיי, מי אמר שהבכורה הזאת קיימת? בינתיים, המכירה בוצעה. הגושפנקה הראשונה שניתנה לכך שהבכורה נמכרה, הייתה כעבור 48 שנים. למה כעבור 48 שנים? בגלל שיצחק אבינו היה בשעת פטירתו של אברהם אבינו, בן 75. הוא הרי נולד לאבא שלו, כשאבא שלו היה בן 100, אז הוא נולד. אבא שלו נפטר בגיל 175. אז יצחק אבינו היה בן 75 כשאבא שלו נפטר. הילדים, יעקב ועשיו, היו בני 15, כי כתוב בתורה שיצחק ילד אותם, הוא היה בן 60 שנה בלדת אותם. אם היו בן 15, אז הוא היה בן 75. יפה מאוד. 75 שנה היה יצחק אבינו כשנרכשה הבכורה. בגיל 123 מבקש יצחק אבינו מעשיו לעשות לו מטעמים. ליל הסדר היה, אומר רש"י, ואמר לו, עשה לי מטעמים כדי שאני אוכל לברך אותך לפני מותי. למה? הגיע יום הולדת שלו, הוא נולד בפסח, והוא ביקש בקשה, לא ידעתי יום מותי, אני רוצה לברך אותך. בן כמה הוא היה? אומרים חז"ל, בן 123. תעשו חשבון, 123 פחות 75, כמה הגעתם? ל-48 שנים. חלפו 48 שנים. רבקה שומעת ממה שאמר יצחק אבינו לעשיו, ואומרת ליעקב אבינו, לך נא בבקשה, תביא לי שני גדיי עזים טובים, ואני אכין לך מטעמים לאבא שלך כאשר אהב, והוא יברך אותך. וכך היה, הוא בירך אותו. בירך אותו, וברגע שהוא בירך אותו, בהתחלה הוא חשש, מה יהיה? זה בנו? זה לא בנו? הכל כל יעקב, הידיים את עשיו, הוא מישש אותו, וירח את ריח בגדיו וריח ריח של גן עדן, וברך אותו. אחרי שהוא בירך אותו, ויעקב אח יצא, והנה עשיו בא מצדו, הוא חוזר מהצית, ואומר לו, יקום אבי ויאכל
מצאת בנו, בעבור תברך לך נפשי. ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד. מה זאת אומרת? מה? מי הוא עצה צייד? ויביא לי מתמים ואוכל מכל? מה אני יכול עכשיו לעשות? ברכתי אותו. אומר לו עשיו ליעקב אבינו, אחי, אומר יצחק, עשיו ליצחק אבינו, אחי קרא שמו יעקב, ויעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח, ועכשיו לקח גם את ברכתי. אומר רש"י, כששמע את זה, יצחק אבינו אמר, גם ברוך יהיה. למה כאן הוא אמר גם ברוך יהיה? מסיבה פשוטה מאוד. כי קודם לכן, יצחק נחרץ חרדה גדולה. למה? הוא חשב שאם עשיו הוא הבכור, והוא ברך בטעות את יעקב, אז הוא ברך את הקטן לפני הגדול. באותו רגע שעשיו אמר לו שמה, שהוא מכר את הבכורה ליעקב, אז הוא אומר יוצא שמה, שהבכורה נמצאת אצל יעקב בדין. אז עשיתי נכון. אמר גם ברוך יהיה. גם ברוך יהיה לא רק על הברכות, אלא גם ברוך יהיה על הבכורה. למה על הבכורה? כי ברוך זה אותיות בכור. ברוך ואותיות בכור זה אותו דבר. אמר לו גם ברוך יהיה, גם בכור יהיה. אתה בכור, והברכות האלה מגיעות לך בדין. עד כאן הדברים שכתוב בדברי רבותינו בעניין הזה. יוצא שיצחק אבינו, כעבור 48 שנים מהמכירה, חתם שהמכירה הזאת של הבכורה שרירה וקיימת. הוא אמר לו, הברכות שלך ואתה בכור, גם ברוך יהיה, גם בכור יהיה. עד כאן הדברים שיש לנו בקטע הזה. זה היה כשיעקב אבינו היה בן 63. חלפו עוד שנים ספורות, יעקב אבינו 14 שנה שהה בישיבת שם והבר, בגיל 77 הוא הגיע לחרן, 20 שנה הוא שהה בחרן, ובגיל 97 הוא חוזר בחזרה לארץ ישראל. בדרך הוא נאבק עם שרו של עשיו. שרו של עשיו נאבק איתו, ואחרי זה הוא מבקש ממנו בקשה, שחרר אותי כי עלה השחר, תן לי בקשה לעלות חזרה. אמר לו יעקב אבינו, אני לא אשחרר אותך כי אם ברכתני, תן לי ברכה. מה הוא בירך אותו? לא יעקב יקרא עוד שמך, כי עם ישראל יהיה שמך. אומר רש"י במקום, לא יעקב יקרא עוד שמך, יעקב זה מלשון שמה? שהברכות באו אליך בעקבה, ברמייה, לא יותר עקבה ברמייה, אלא מה? בישרות, הברכות מגיעות לך לדין. זאת אומרת, שגם מלאך, המלאך של עשיו, גם הוא חותם כבר. מה החתימה שהוא חותם? שזה בסדר, שהברכות האלה מגיעות ליעקב אבינו, והוא קנה את הבכורה. רבותיי, איך אפשר לקנות בכורה? מה זאת אומרת לקנות בכורה? השאלה היא פשוטה. אני לא יכול לקנות בכורה ממשפחה אחרת, אבל אני יכול לקנות בכורה כשמדובר בתאומים. אם היה מדובר שבכור יצא לבד ואחריו יצא שני, לכאורה אי אפשר לקנות את הבכורה. מה היה הוויכוח שבין יעקב לעשיו? היה ויכוח, אומר רש"י, ישנה בכור שהוא נקרא בכור ליצירה, וישנו בכור שנקרא בכור ליציאה. אם יש תאומים, אומר רש"י, וישנה שפורפרת, ומכניסים בתוך השפורפרת שתי אבנים, האבן שנכנסת ראשונה יוצאת שנייה. האבן שנכנסת שנייה יוצאת ראשונה. אומר רש"י, יעקב טען, אם אני יוצא שני, פירוש הדבר שמה? שאני נוצרתי ראשון. אם אתה יוצא ראשון, סימן שאתה נוצרת שני. השאלה אם הולכים בתר בכור ליצירה, או הולכים בחר בכור ליציאה. זה המחלוקת שהייתה ביניהם. אם ככה בסייעתא דשמיא, למדנו את שורש המחלוקת שבין יעקב לבין עשיו. יעקב אחד שבכור הוא בכור ליצירה, ולכן הוא החזיק לו את היד, והוא עיכב אותו, אמר, אני אומר לך, שאומנם אתה יוצא ראשון, אבל הבכורה זה אני, כי אני נוצרתי ראשון. עד כאן הדברים של רש"י. בא צוותי חכמים במקום, ואומר דקדוק יפה מאוד, אומר הצוותי חכמים, כתוב בפסוק, ויצא הראשון אדמוני, כולו כעדרת שיער, ויקרא שמו עשיו, ואחריכן יצא אחיו, וידו אוחזת בעקב עשיו. שואל הצוותי חכמים, למה כתוב ואחרי כן יצא אחיו? הרי כתוב ויצא הראשון, אז מה צריך להיות כתוב אחר כך? ויצא השני, וידו אוחזת בעקב עשיו. הוא אומר, לא כתוב ככה בתורה. מה כתוב בתורה? ויצא הראשון אדמוני, כולו כעדרת שיער, ויקרא שמו עשיו, ואחרי כן יצא אחיו וידו אוחזת בעקב עשיו. למה לא כתוב שני? אומר הצוותי חכמים, פשוט מאוד. כי התורה לא קבעה שהוא שני.
כי אם אתה אומר עליו שהוא שני, אז הוא כבר לא בחור. היא לא כתבה שני. יצא ראשון, אחרי זה יצא אח שלי. עכשיו הוויכוח, מי הראשון? אם הראשון הוא זה שיצא, או הראשון הוא זה שנוצר. זה המחלוקת ביניהם. והיות והמחלוקת הזאת קיימת, בא יעקב אינו ואמר, גם אם תאמר שיש לך איזה חלק במשהו מהבחורה, על מה? בקשר הזה שאתה נצאת ראשון, את זה אני קונה ממך. זה ודאי שאני בחור. למה אני בחור? כי נוצרתי ראשון. אבל גם אם תאמר שיש לך איזשהו חלק בזה שיצאת ראשון, אז אני קונה את זה ממך. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא בפרשת שמות, אמר בני בכורי ישראל. מה זה הדגש בני בכורי ישראל? כאן אישר הקדוש ברוך הוא את הקנייה. למה? אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, מה שעשה ישראל? שקנה את הבכורה מעשיו, שריר וקיים. לכן הוא אומר, בני בכורי ישראל. מה שעשה ישראל, מה שעשה יעקב אבינו, שקנה את הבכורה מעשיו, הכל שריר בריא וקיים. ולכן כאן חתם הקדוש ברוך הוא על הבכורה. עד כאן הדברים. בבעל הטורים, כשיעקב אבינו קיבל את הברכות, אחר כך מגיע עשיו. כתוב שיעקב בא לקבל את הברכות, מה הוא אמר לו? אנוכי עשיו בכורך. אומר בעל הטור, אם בכורך, פעמיים נמצא בתורה. פעם אחת בכורך, כאן, אנוכי עשיו בכורך, פעם השנייה, הנני הורג את בנך בכורך. אומר בעל הטור, אמר לו יעקב אבינו, אני הוא שנאמר עליי בני בכורי ישראל. אנוכי, אני הוא זה שנאמר בני בכורי ישראל. אבל עשיו, בנך בכורך, עליו נאמר, הנני הורג את בנך בכורך. זאת אומרת, הוא הלך והקדים לו, אומר, אני בכורך, בני בכורי ישראל לנצח, אני שייך לעם ישראל. הוא עשיו, שהוא טוען שהוא בכור, עליו נאמר, הנני הורג את בנך בכורך. עד כאן דברי בעל הטורים שם בפרשת תולדות. רבותיי, למדנו מכאן שגם יצחק אבינו חתם על הבכורה ואמר לו, גם ברוך יהיה, גם ברוך זה גם בכור יהיה, וחוץ מזה גם בכור יהיה, יש גם חתימה של מי? יש גם חתימה של המלאך שקרא לו ישראל ולא קרא לו יעקב. השאלה שנשאלת היא, אז למה צריך לחכות עד שהקדוש ברוך הוא יחתום 275 שנה אחרי שהמלאך כבר חתם לו? 275 שנה אחרי זה צריך לחתום, למה צריך לחכות כל כך הרבה זמן? מה מונח כאן בעניין הזה? טוב, כדי לקבל את הדברים אנחנו רוצים ברשותכם להיכנס לכמה שאלות נוספות, והשאלות שנביא אותן אחת אחרי השנייה, והתירוץ בעזרת השם יהיה בסוף השיעור על כל השאלות גם יחד. בספר משכיל לשלמה הוא שואל שאלה. ישנו מזמור שנקרא בלשון חז"ל בשם הלל הגדול. הלל המצרי זה הלל שאנחנו אומרים בכל ראש חודש. הלל הגדול זה הלל של 26 בתים, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. יש שם 26 בתים מבריאת העולם ועד הכניסה לארץ ישראל. אנחנו אומרים את זה בכל שבת, במזמורים, בשבת קודש. המזמורים האלה, ההודעה הזאת, דבר ראשון מתחילים להודות על הקדוש ברוך הוא. זו ההודעה הראשונה. הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, הודו לאלוקי האלוקים כי לעולם חסדו, הודו לאדוני האדונים כי לעולם חסדו, לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו. עד כאן הודעות לקדוש ברוך הוא. לעושה השמיים בתבונה, זה בראשית ברא אלוקים את השמיים, כי לעולם חסדו. לרוקה הארץ על המים, כי לעולם חסדו. זו הודעה נוספת על המים. לעושה אורים גדולים, זה כבר המאורות ביום רביעי. את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו. את הירח והכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו. למכה מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו. רבותיי, קפצו מבריאת העולם, דילגו 2448 שנים וקופצים למכת בכורות, כאילו לא היה שום דבר באמצע. לא היה דור המבול ולא דור הפלגה ולא נוח שניצל מהטבה ולא אברהם אבינו בעקידה ולא יצחק, לא אברהם אבינו במלחמת המלכים ולא אברהם אבינו באור כשדים ולא יצחק אבינו בעקידה ולא יעקב מלבן ועשיו, שום דבר. קופצים מבריאת המערכות של הכוכבים והשמש והירח למכת בכורות. והשאלה, מה קרה? מה דוד המלך דילג 2448 שנים? מה הפער שישנו
בין שני הדברים האלה גם יחד. שאלה נוספת שאנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד עליה, האמת היא שגם פרק אחד קודם לכן, הפרק הזה הוא פרק קוף למדווה בתהילים. פרק קוף למדהי בתהילים, גם כמעט אותו דבר, הקצת שונה. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, הללויה, הללו את שם השם, הללו עבדי השם שעומדים בבית השם בחצרות בית אלוקנו. הללויה, כי טוב השם, זמרו לשמו כי נעים, כי יעקב בחר לו יה, ישראל לסגולתו. כי אני ידעתי, כי גדול השם ואדוננו מכל אלוקים. כל אשר חפץ השם עשה, בשמיים ובארץ, בימים ובכל תאומות. מעלה נשיאים מקצה הארץ, ברקים למטר עשה, מוצר רוח מאוצרותיו, שעיקה בחורי מצרים ואדם ועד בהמה. בהתחלה מודים, כל אשר חפץ השם עשה, בשמיים ובארץ, בימים ובכל תאומות, מודים לקדוש ברוך הוא על בריאת העולם, ומה מגיעים? שעיקה בחורי מצרים מאדם ועד בהמה. ואחרי זה מזכירים גם את מכות מצרים, שלח אותות ומופתים בתוככי מצרים, בפרעה ובכל עבדיו. מה מונח כאן? פתאום אתה מדלג מאיפה? אתה מדלג מבריאת העולם למכת בכורות. והשאלה, למה הדילוג הזה נמצא? מה המרחק הזה שנמצא כאן? מבריאת העולם, הישר למכת בכורות. טוב, זו השאלה הראשונה שאנחנו רוצים להציג. שאלה נוספת, בעזרת השם, בעוד 3.5 חודשים, נסב כולנו בליל הסדר. בעזרת השם, השנה, כולנו תקווה שזה כבר יהיה בבית המקדש, בעזרת השם, שיבנה במהרה בימינו. אנחנו אומרים שמה 15 בתים שבהם אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על כל פרט ופרט ביציאת מצרים. כמה מעלות טובות למקום עלינו. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים, דיינו. ואילו עשה בהם שפטים ולא עשה באלוהם, דיינו. אילו עשה באלוהם ולא הרג את בכוריהם, דיינו. אילו הרג את בכוריהם ולא נתן לנו את ממונם, דיינו. אילו קרה, וכאן מודים 15 דברים, עד האחרון שבהם. מה האחרון שבהם? הכניסנו לארץ ישראל, ובנה לנו את בית הבחירה לחפר על כל עוונותינו. יש לנו כאן 15 בתים. למה זה מבוסס על 15? הדבר ראשון צריך לדעת, שליל הסדר בנוי בכמה וכמה דברים על 15. גם הסימנים שיש בליל הסדר, קדש, אורחץ, כרפס, יחץ, מגיד, רוחצה, מוציא, מצא, מרור, כורך, שולחן, עורך, צפון, ברך, הלל, נרצה. גם כאן יש לך 15. אז המספר 15 מופיע דבר ראשון בסימנים של ליל הסדר, 1. 2. הוא מופיע כאן ב-15 פעמים שאתה מודה לקדוש ברוך הוא כמה מעלות טובות למקום עלינו. מה זה המספר 15 ולמה מודים דווקא ב-15? על זה יש כמה וכמה הסברים. אחד ההסברים שמופיע בגאון מווילנה, שהיות ואנחנו מגיעים לתודה רבה עד בית המקדש, זה התודה רבה, התודה רבה האחרונה, הוא בנה לנו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. מי שבנה את בית הבחירה היה שלמה המלך, הוא בנה את בית המקדש. מאברהם אבינו ועד שלמה המלך יש 15 דורות. אברהם, יצחק, יעקב, יהודה, פרץ, חצרון, רם, אמינדב, נחשון, סלמון, בועז, עובד, ישי, דוד, שלמה, 15. לכן, המנה את ה-15 תודה רבה, מההתחלה, וההתחלה שלנו שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, שהוציא אותנו ממצרים, בזכות מי יצאנו ממצרים, בזכותו של אברהם אבינו, כמו שאמרנו שחג הפסח סובב מסביב לאברהם אבינו, אז אם חג הפסח סובב מסביב לאברהם אבינו, כמו שאומר הטור, אמר לי אחי, הרב רב יהודה, שלושת הרגלים כנגד שלושת האבות, פסח כנגד אברהם, שנאמר לושי והסיוגות. אז הראשון שאתה אומר, שעומדים לקדוש ברוך הוא שיוציאנו ממצרים, בזכותו של אברהם אבינו. אז אברהם הוא הראשון ל-15, ועד בית המקדש, שהוא ה-15 זה שלמה, לכן יש לך 15 חלקים. תירוץ נוסף מופיע במהר"ל, שהירח מגיעה למילואה אחרי 15 יום. היא עולה, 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 עד 15. סיירה בהשלמותה, מה שנקרא בלשון המדרש בפרשת השבוע, הירח בשלמותה זה אחרי 15 יום. מה-15 והלאה היא מתחילה לרדת. ככה הקדוש ברוך הוא העלה אותנו ב-15 מדרגות, מיציאת מצרים העלה אותנו ב-15 חלקים.
ולכן אומרים, אנחנו אומרים תודה רבה לקדוש ברוך הוא ב-15 דברים. בדרך אגב, אומרים המפרשים בהגדה של פסח, שלכן מופיע אחרי מכות מצרים, מופיע 15 הטובות האלה, לכן תקנו לנו חז"ל בסדר התפילה בבוקר, בתפילות הבוקר, פרשת ציצית. מה אנחנו אומרים בסיום פרשת ציצית? אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים, אני השם אלוקיכם, זה מה שאנחנו אומרים. מיד אחרי זה באים 15 שבחים, ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ואדיר ומתוקן ומקובל וטוב יפה. 15 שבחים, למה? כי אמרת אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים, וממצרים הוא העלה אותנו ב-15 מעלות, ממה? מהמצלמה הראשונה, אילו הוציאנו ממצרים, ועד הסוף שמה? הוא בנה לנו את בית הבחירה. אנחנו חוזרים בכל בוקר ואומרים תודה רבה לקדוש ברוך הוא על כל 15 המעלות האלה. רק מה? צריך לשבת עכשיו, יש לנו 3.5 חודשים, ולדעת איך כל חלק שייך לכל אחד מהתודה רבה, איך הוציאנו ממצרים מתאים ליציב, ואיך עשה בהם שבטים מתאים לנכון, ואיך עשה באלוהם מתאים לקיים. צריך לשבת, זה עבודה לחבר אותם, זה לא ככה, אתה אומר את זה בחצי דקה, אבל זה מפעל חיים לחבר את הדברים האלה ביחד. טוב, בעזרת השם יש לכם חודש מעובר, אדר, תוכלו בעזרת השם להתיישב רק על הנושא הזה, ולהסיק מסקנות בעזרת השם עד ראש חודש ניסן. מה שלמדנו מכאן, שיש 15 שלבים. בא ספר יד מצרים של רבי יצחוק אייזיק חובר ושואל שאלה יפה. אנחנו אומרים באותה הודעה לקדוש ברוך הוא, אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים, דיינו. אילו עשה בהם שפטים ולא עשה באלוהיהם, דיינו. אילו עשה באלוהיהם ולא הרג את בחוריהם, דיינו. שואל הספר יד מצרים שאלה נכונה. אמרת אילו עשה בהם שפטים. שפטים זה כולל דצח, עדש, באחיו. אז למה אתה צריך לחזור ולומר ולא הרגת בחוריהם? בחוריהם זה חלק מהשפטים. למה אתה מפריד את זה? אומר, עשה בהם שפטים אחד ועשה באלוהים שתיים. זה בנפרד. חשבתי לעצמי לפני שנים תירוץ, אבל ראיתי שאף אחד לא מתרץ את זה, אמרתי זה ודאי לא נכון. אחרי מישהו כבר היה אומר את זה. אם אתה אומר שמכת בחורות כשיטתו של תנא קמא, שלא אומרים בכורות, אלא מה? מכת בכורות, כי במכת בכורות היה יותר מתים ממה שהיה בבכורות עצמם, אז יכול להיות שזה חלוקה. יש לנו עשה בהם שפטים, זה דצח עדש באח, ובכורות זה המכה שנפרדת והרג את בכוריהם, זה פירוש דבר שהוא גרם שהבכורות יהרגו את המצרים ומתו 600,000. אז זה שני דברים נפרדים, אבל לשיטתו של תנא קמא, שזה דבר אחד, שזה לא מחולק, אז אם ככה באמת נשאלת השאלה, אז למה הוא חילק ביניהם? כך שואל הספר יד מצרים, שאלה נכונה מאוד. אני רוצה לעמוד על עוד שאלה. הטור בסימן סמכבב מעתיק ירושלמי. הירושלמי אומר, צריך להזכיר בבוקר אמת ויציב, ובאמת ויציב אומרים יציאת מצרים, מלכות, קריאת ים סוף, מכת בכורות וצור ישראל וגואלו. פירוש הדבר, שחייבים להזכיר יציאת מצרים וקריאת ים סוף ומכת בכורות. וכך אנחנו אומרים בתפילת שחרית. ממצרים גאלתנו השם אלוקנו, מבית עבדים פדיתנו, כל בכוריהם הרגת, ובכורך ישראל גאלת וים סוף להם בקעת. אז אתה מזכיר גם קריאת ים סוף, גם מכת בכורות וגם יציאת מצרים. בתפילת ערבית אתה אומר עוד יותר. מה אתה אומר עוד יותר? המכה בעברתו כל בכורי מצרים. עברה זה כעס. הקדוש ברוך הוא היכה בכעס את הבכורות. המכה בעברתו כל בכורי מצרים, ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם. מכת בכורות הוציאה אותנו לחירות עולם, זה מה שנאמר כאן. אז מזכירים מכת בכורות בבוקר ומכת בכורות בערב. רבותיי, לא דם ולא צפרדע ולא קינים ולא דבר, שום מכה לא מזכירים. המכה היחידה שמזכירים פעמיים ביום היא מכת בכורות. והשאלה היא למה? מה מונח במכה הזאת שמזכירים אותה פעמיים ביום? שאלה נוספת שאנו רוצים בעזרת השם לשאול היום. כולנו יודעים שבמכת בכורות לא היו שותפים, רק הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. לא משה ולא אהרון ולא מלאכים, אף אחד לא. וכך אנחנו אומרים בליל הסדר.
ויוציאנו השם ממצרים, לא על ידי מלאך, ולא על ידי שרף, ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, שנאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אומר בעל ההגדה. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, אני ולא מלאך. והכיתי כל בכור בארץ מצרים, אני ולא שרף. ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני השם. אני ולא השליח, אני השם, אני הוא ולא אחר. אף אחד לא נמצא במכה הזאת, רק הקדוש ברוך הוא. כמובן ששואלים כבר בהגדה, מה פירוש הדבר, ולא ייתן למשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא עשה, אז איזה משחית, איזה משחית הגיע לפה? הנושא הוא רחב מאוד, לא נעסוק בזה עכשיו. אומר הקדוש ברוך הוא, מכת בכורות זה רק אני. שואל הזוהר הקדוש, ולמה הקדוש ברוך הוא? למה הקדוש ברוך הוא צריך ללכת, להתאמה במקום תומה? מה הקדוש ברוך הוא מחפש שם? הרי הקדוש כותב בשם הזוהר, שהקדוש ברוך הוא לא נתן למלאכי השרת לתת מכת בכורות במצרים, כי מלאכי השרת היו יורדים למצרים, הם עצמם היו נטמאים. מלאכי השרת היו נטמאים. נו, נשאל את השאלה, אז למה הקדוש ברוך הוא ירד לשם? מה תגידו, חייב לרדת לשם, למה? כי כל המפרשים אומרים, על פי הגמרא במסכת בבא מציע, בדף סמך א' עמוד ב', אומרת הגמרא, שמלאך יכול לדעת מי בכור פטר רחם, מי נולד לאמא כבן ראשון. אבל ישנם אנשים שנולדו, הם לא פטר רחם לאמא, אבל הם בכורות לאבא, כגון מה? אם אישה מצריה התחתנה עם אדם ונולד לבן, אחרי זה התגרשה מהמצרי הזה, התגרשה מהמצרי והתחתנה עם רווק מצרי אחר. אצלו זה בכור, זה בכור, אצלה זה לא פטר רחם, היא כבר ילדה בן, אבל אצלו זה בן בכור. זה נקרא בכור מאב, זה לא בכור מאם. הקדוש ברוך הוא ממצרים נתן מכה לא רק פטר רחם, גם בכורות מאבא. למה? צריך לדעת למה, אבל זה מה שכתוב. הוא עקח גם את הבכור הזה. לדעת איזה טיפה שייכת לבכור ואיזה לא, רק הקדוש ברוך הוא יודע. כך אומרת הגמרא, במסכת בבא מציע דף סמך א', אמר הקדוש ברוך הוא, אני הוא שהבחנתי במצרים בין טיפה של בכור לטיפה שאיננה של בכור. זאת אומרת שההבחנה הזאת בין טיפה של בכור לטיפה שאיננה בכור צריכה הבחנה של הקדוש ברוך הוא, רק הוא יכול להתעסק בזה. רבותיי פילי פלאות, למה הקדוש ברוך הוא לא יכול ללמד מלאכים קורס מזורז איך מבחינים בין טיפה של בכור לטיפה של לא בכור? למה הקדוש ברוך הוא צריך לרדת? אז אם אתה אומר התשובה של הארי, כי אסור למלאכים לרדת, אז אסור להם לרדת, כי אם הם היו נטמאים. אז זה לא קשור, הבחנתי בין טיפה של בכור לטיפה שאיננה של בכור. אבל אם אתה אומר שזה רק שאלה של הבחנה בין טיפה של בכור לטיפה שאיננה בכור, תלמד את המלאכים את ההבדל בין טיפה של בכור לטיפה שאיננה של בכור, והם יעשו את העבודה. למה הקדוש ברוך הוא צריך לרדת לשם? זו השאלה שאנחנו רוצים בעזרת השם לשאול. שאלה נוספת, שהיא ודאי שאלה, ששואל החתם סופר, ומה אכפת לקדוש ברוך הוא אם ימותו רק בכורות מהאימא? מכת בכורות, הרי בסוף הפרשה, מה אומרת התורה? קדש לי כל בכור, פטר כל רחם בבני ישראל. הרי הקדוש ברוך הוא קידש את הבכורות מאימא, אז למה היה חשוב לקדוש ברוך הוא לרדת למצרים כדי להכות גם את בכורי ישראל? יכל להכות אך ורק את בכורי פטר רחם, רק את בכורי מצרים, גם בכורים מהסחרים, יכל הקדוש ברוך הוא לתת מכה רק לבכור פטר רחם, וזה הכל, ופרעה היה משחרר. אתה רוצה להרוג גם את הבכורים שלהם, תביא אותם לים סוף, ובעוד שבוע יצבעו בתוך הים, ואז לא צריכים את ההבחנה הזאת. הם ירוצו, הקדוש ברוך הוא ייתן להם בלב לרוץ אחרי בני ישראל, הם ירוצו ויצבעו בתוך המים. למה צריך את הקדוש ברוך הוא? למה הקדוש ברוך הוא נכנס למצרים כדי להרוג את הבכורות? מה מונח כאן? הוא הרג כל דבר שנקרא בכור, בכור מזכר ובכור מנקבה, אפילו נקבה בכורה גם כן מתה. אפילו אישה שהייתה מעוברת עם בכור, גם היא מתה. מה מונח כאן? מה מונח שכל דבר שנקרא בכור הוקה ביום הזה? אלה הדברים שאנחנו בעזרת השם רוצים לבאר. מובא בשם הגר"א, שבהגדה של פסח לא מוזכר שמו של משה רבנו. אין שמו של משה רבנו. בדרך אגב מוזכר, כאשר רבי יוסי הגלילי אומר, מניין אתה אומר שלקו המצרים במצרים 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות,
במצרים מה הוא אומר? ויאמרו החרטומים אל פרעה, אצבע אלוקים היא. אז אצבע זה 10 מכות. ועל הים מה הוא אומר? וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים, ויראו העם את השם, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. זה הפעם היחידה שמוזכר משה רבינו, אבל בדרך אגב. כמה לקו באצבע? 10 מכות. הם אומרים מעתה, בים לקו 50 מכות, כי שם נאמר על היד הגדולה. כאן מוזכר משה רבינו רק באקראי. למה לא מוזכר משה רבינו? מובא בשם הגאון מווילנה, דבר נפלא. כי היות ומשה רבינו לא היה במכת בכורות, ומכת בכורות זה היה הפיניש, זה הסיום של יציאת מצרים, היות והוא לא היה במכת בכורות, לכן לא מזכירים אותו. כך מובא בשם הגאון מווילנה. והאמת היא, שרשי הקדוש בפרשת השבוע, לאחר מכת חושך, מסכם את התורה, את הפעילות של משה ואהרון. אומרת התורה, פרק י' פסוק י', ומשה ואהרון עשו את כל המופתים האלה לפני פרעה. שואל רשי, בשביל מה אתה מעדכן אותי שם? תקרא שמכת דם אהרוניקה, תקרא שמכת צפרדע אהרוניקה, תקרא מכת כינים אהרוניקה, למה צריך לידע אותי כאן בפסוק הזה, ומשה ואהרון עשו את כל המופתים האלה לפני פרעה? ודאי שהם עשו את הכל. הוא אומר רשי, אתה יודע למה זה נכתב? כדי לומר לך, הפסוק אחרי זה כתוב, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה ולאהרון, החודש הזה לכם ראש חודשים. ישאל אותך בן אדם, מה פתאום אתה עכשיו מכניס את אהרון לחודש הזה לכם ראש חודשים? אהרון הכהן שייך לחודש הזה לכם ראש חודשים? אתה יודע למה הוא שייך? מסיבה פשוטה מאוד. הסיבה שהוא שייך, כיוון שהוא עשה עם משה רבינו את המכות, היות הוא עשה עם משה רבינו את המכות, אז הוא קיבל בונוס, שהפרשה הזאת של החודש הזה לכם ראש חודשים, נאמרה לו איתו ביחד. כך אומר רשי במקום. הרמב"ן אומר לו, לומר לך, שעד המכה הזאת, עד חושך, היה משה ואהרון. ממכת חושך ואילך בכורות, אין למשה רבינו שום יד במכה הזאת. הוא לא עשה שום דבר. לכן התורה כותבת את זה עד כאן. עד בכורות עשו משה ואהרון, מכאן ואילך אין משה ואהרון. מכאן ואילך רק הקדוש ברוך הוא. טוב, רבותיי, בוא נלך לעוד 2-3 שאלות, ונסגור בעזרת השם את הכל. בעוד כמה שעות אנחנו בעזרת השם נעשה קידוש. בקידוש שנעשה בליל שבת, אנחנו מתחילים מיום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. ואחרי זה אומרים ברכה על הגפן ועוד ברכה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידישנו מצוותיו ורצה בנו. ושבת קודשו באהבו ורצון יחילנו, זיכרון למעשה בראשית. תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. תחליט בבקשה, שבת זה זיכרון למעשה בראשית, או שבת זה זכר ליציאת מצרים? זה או מעשה בראשית או יציאת מצרים. אתה מחבר בין שניהם. והשאלה, מה החיבור שיש בין שניהם? מה הקשר למעשה בראשית לבין יציאת מצרים? התשובה פשוטה. בדיברות הראשונות שבפרשת יתרו, שם אומרת התורה, זכור את יום השבת לקדשו. למה? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי, על כן ברך השם את יום השבת ויקדשהו. אז כאן מובא שמה? שאתה שומר את השבת, למה? למה אתה שומר את השבת? כי הקדוש ברוך הוא שישה ימים עשה את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. בפרשת ואתחנן, בדיברות השניות, בלוחות השניות, שם נאמר משהו אחר. שמור את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך השם אלוקיך במרה, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויוציאך השם אלוקיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, על כן ציווך השם אלוקיך לעשות את יום השבת. אז מה אתה רואה? שם אתה אומר שמה? זה זכר לבריאת העולם. כאן אתה אומר שזכר למה? ליציאת מצרים. איפה נקודת החיבור? מה נקודת החיבור שיש בין שניהם? רבותיי, כדי להבין את הדברים, עוד 2-3 שאלות וסיימנו. הקדוש ברוך הוא מודיע למשה רבינו שתבוא מכת בכורות. מכת בכורות מודיע הקדוש ברוך הוא מראש. והייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, אשר כמוהו לא נהיית וכמוהו לא תוסיף. צעקות שיהיה במכה הזאת,
לא היה ולא יהיה. כמו שאנחנו אומרים, אין כלום כי לא היה כלום. זה היה, זה יהיה מכה מכה. לא, נפלא ביותר. רבותיי, וכך היה, אומרת התורה בפרשת השבוע, פרק י' ב' פסוק חפת, והיא בחצי הלילה, והשם יקרא כל בכור בארץ מצרים, מבכור פרעה היושב על כיסו עד בכור השבי, אשר בבית אבו וכל בכור בהמה. ויקם פרעה לילה, הוא וכל עבדיו וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם. איזה צעקות, חבל על הזמן. רבותיי, לא רק פה מודיע משה רבנו שיהיה צעקות, ולא רק שהקדוש ברוך הוא מודיע כאן למשה רבנו שיהיה צעקות, התרגום יונוסן בן עוזיאל בפרשת שמות שואל שאלה פשוטה, אומר תגיד, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו לקחת את המטה ולזרוק אותו להיות נחש, אומרת התורה בפרשת שבועירו, אם יאמר לכם פרעה, אז תנו לכם מופת, בבקשה, תנו לי מופת שבאמת אתם שליחים של הקדוש ברוך הוא, ואמרת אל אהרון, קח את מתך, ומה תעשה, ואשלך לפני פרעה, יהיה לתנין. שואל שם התרגום יונוס בן עוזיאל, למה הוא עשה את התרגיל הראשון בתנין? אומר שם התרגום דבר נורא, אמר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, תגיד לפרעה, אתה יודע מה זה התנין, זה נחש. הנחש הזה פעם היה עומד זקוף, אחרי שהוא החטיא את אדם וחווה, מה עשו לו? הורידו לו, קטצו לו את הידיים ואת הרגליים, עכשיו על גחונך תלך. כתוב בחזל במדרש, שבשעה שקטצו לו את הידיים ורגליים, אומרים חזל, היה קולו של הנחש הולך מסוף העולם ועד סופו. הוא נתן שעגה כזאת, ששמעו אותו מסוף העולם ועד סופו. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד לו, שכמו שהנחש צעק, ושמעו את הקול שלו מסוף העולם ועד סופו, ככה אתם במכת בכורות תצעקו, ישמעו אתכם מסוף העולם ועד סופו. זאת אומרת, זה הולכת להיות מכה, וכבר הקדוש ברוך הוא מזהיר את מה? את פרעה, מתי? שמשה רבינו משליך לפניו את הנחש, שם כבר באה הזרה, יהיה צעקות, חבל על הזמן. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. מכת ערוב, הגיעו למצרים טיגריסים ונמרים, ודובים ואריות, כולם הגיעו. מה קרה כאשר אריה הגיע לגן העירוני של מצרים וראה שלושה ילדים מסתובבים בקרוסלה, והיות והוא לא אכל ארוחת צהריים, הוא פשוט טרף את השלושה. לא היה צעקות? לא היה צעקות? ההורים ראו, אין ילדים, אמרו, יש, ברוך השם. בדיוק שהיה צעקות. מה ההודעה המוקדמת הזאת שהקדוש ברוך הוא מודיע שמכת בכורות יהיה צעקות מסוף העולם ועד סופו? איזה צעקות הולכות להיות? מה קרה? מה ההודעה הבומבסטית הזאת? מה קרה שיצאה הודעה כזאת מיוחדת? בא הזוהר הקדוש ואומר דבר נורא. הזוהר נמצא בחלק ב' עמוד חפתת. קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה מענה להינחם. אומר הזוהר, קול זימנה די ישראל אינון בגלותה. מה קרה? כל מן שעם ישראל בגלות, היא מבכה עליו, רחל מבכה עליהם. ובגין כך, היות ועם ישראל היו בגלות מצרים, רחל כל הזמן בכתה עליהם, שנאמר קול ברמה נשמע, היא השמיעה צעקות, קול ברמה, השמיעה צעקות חזקות. קול ברמה היא השמיעה, גרם להם הקדוש ברוך הוא צעקות, כנגד כל הצעקות של רחל אמנו, שצעקה כל אותם שנים שעם ישראל היו בגלות, לכן מה? בשנים האלה שהם היו בגלות, ככה הם עכשיו צריכים לצעוק. המצרים, כך כותב הזוהר הקדוש. נו, יש לנו כאן הסבר נפלא. רבותיי, אין ספק שכאשר יש מת במקום אחד, זה צעקה אחת. כאשר ישנם מתים, שני מקומות, זה צעקות יותר מוגברות. כשהייתי ילד, קראתי איזה ספר, ושם היה ויכוח בין יהודי לקומר אחד. הקומר שאל אותו כמה שאלות, אני זוכר את אחת השאלות שהוא שאל אותו. תגיד, למה הלוויות שלכם, ככה שאל אותו הקומר, כאלה צעקות? צועקים, בוכים, מביאים מקוננות, עוד עושים צעקות, ורבנים אומרים הספדים ושואלים עוד שומעים אותם מהודו ועד כוש, וכולם בוכים. אומר, תבוא ללוויות שלנו, אומר. תראה איזה לוויות. שקט, פרחים, תזמורת, שרים למת את השירים שהוא אהב, מביאים לו את הפרחים שהוא אהב, עושים לו זרים יפים, מביאים לימוזינה ארוכה יפה, החבר'ה קדישה כולם עם עניבות. האלה, מה שנקרא, מעונבים, ולוקחים את הארון, ושמים אותו בארון כמה ימים קודם. כולם עוברים
על פניו להגיד לו שלום ושמים אותו בתוכו, כולם רואים אותו, מסדרים אותו עם איפור וזה, מסדרים אותו יפה, הוא נראה יפה ונפרדים ממנו כולם, עוברים ליד הארון, עושים לו שלום והכל בסדר גמור, כל אחד אומר לו כמה מילים. אצלכם שום דבר, רואים על הלונקה גופה עם טלית ובוכים ותרעבת. אומר לו, נו מה אתה אומר על זה? אומר לו הכומר. היהודי חושב דקה, אומר, האמת? אתה צודק. אין לי הסבר למה אנחנו צועקים, באמת הלוויות שלכם יותר יפות, ואני חושב שכל הלוויות צריכות להיות אצלכם. אומר, רק שלכם. באמת הוא אומר, היות והלוויות שלכם כל כך יפות, אז באמת שיהיה הכל אצלכם, הוא אמר. נתן לו ברכה, ואני מקווה שזה גם יעבוד יום אחד. טוב, מה שנוגע אלינו, בסייעתא דשמיא, אין ספק שמכת בכורות הביאה ודאי צעקות במצרים. למה? כי אין בית אשר אין שמת. לא רק שבית אין אשר אין שמת. היה בכור בבית, מת הבכור. אין הבכור שבבית, אומרים חז"ל, הגדול שבבית. אין גדול שבבית, הבכורה של הבית מתה. כל מקום מתו. זאת אומרת, לא היה, בהתחלה אמר רק בכור פטר רחם. בילקוטה מכירי, במזמור קופי, אומר רב יהושע בן לוי, שאמר משה רבינו לפרעה, הולך לבוא מכת בכורות, פרעה צחק עליו, אומר, כמה בכורות יש לנו? מקסימום 300. 200 או 300 בכורות. אין יותר. כך אומר לו פרעה, אין יותר. נו, נפלא ביותר. הוא לא יודע, אומר המדרש, כמה בכורות היה לו בזה שהתחתנו נשים עם רווקים והיו בכורות מאב. הוא לא ידע כמה מחכה לו. מתו הבכורות ומתו גדול שבבית ומתו הנשים, נשים מתו, חוץ מבתיה בת פרעה שהייתה בכורה ולא מתה, אומר המדרש. חוץ מזה, כל בכור באב מתו. חוץ מזה, אומרים חז"ל, אישה מעוברת עם בכור, גם היא מתה. היא מתה עם הבכור שברחמה. כולם מתו. רבותיי, כתוב בחז"ל, במחילתא, כתוב בחז"ל במדרשים, שהתחילה מכת בכורות, כל מצרי, הבכור שלו בבית, היה סמל לברכה. לכן מה? אדם מת לו בכור, הוא היה קובר אותו בחצר של הבית. רוצה בור, קובר אותו, למה? שישאר הברכה בבית. שהתחילה מכת בכורות, באו הכלבים, פתחו את הקבר, שלפו את הבכורות החוצה, והיה קשה להם הדבר הזה יותר ממה שאותו יום שמת להם הבכור. שהכלב שלף החוצה את הבכור שלהם החוצה. אומרים חז"ל, מכת בכורות, כל מי שהיה לו בבית תמונה של הבכור שלו, הכל נמס. הם היו עושים תמונות מהבכורות שלהם, עשירים מזהב, הפחות עשירים מכסף, הפחות עשירים מעץ, חלק עשו את זה מעוגות, עשו את זה מבצק, הכל נמס, הכל נעלם, ורק הדבר הזה קשה ביניהם יותר מכל. אומר המדרש הגדול, שאישה אחת ששמע שמשה רבינו אמר לפרעה, תדע לך יבוא מכת בכורות כי אין בית אשר אין שמת, אמרה, היא צעקה על משה רבינו, אתה נביא של שקר, אתה שקרן, היא אומרת לו. למה? פשוט מאוד אומר, מה יעשה האדם שאין לו אבא ואין לו אמא ואין לו אח ואין לו אחות ואין לו בן ולא בת? איזה צעקות יהיה לו? אמרת, כל בית יהיה צעקות. איפה יש צעקות? איפה שיש בן, איפה שיש אבא, איפה שיש אח. מה תעשה אישה זקנה כמוני, שאני לא בעל, ולא אבא, ולא אמא, ולא אח, ולא אחות, איך יהיה צעקות? אמר לה משה, העבודה, אני נשבע לך, התעקה שלך תהיה יותר חזקה מכולם. ככה אמר לה. נו, פלא מופלא, אבל אין לה כלום. אומר המדרש, כיוון שהיה כך, התחילה המכה, מה קרה? אומר המדרש, היה לה בן, בעלה מת, והיה לה בן אחד בכור, וגם הוא מת. היה לה בבית, היה לה ציור גדול על הקיר. וכל יום שהייתה גומרת לאכול, כך כתוב כאן, הייתה אוכלת ושותה, הייתה עומדת ומרקדת מול הדמות. רוקדת ליד הדמות, לא יודע מה זה עושה למת, שרוקדים לפניו אחרי האוכל, דווקא אחרי האוכל יותר קשה לרקוד, אני לא יודע, אולי יגעת ומצאת, אין לי מושג, מה שנקרא, אולי לפומצה רעגרה, לא יודע מה. עד הרבה, יותר קל לרקוד על קיבה ריקה. אבל בכל אופן, אכלה ושתתה ורקדה לפניו. יפה מאוד. אומר המדרש, ובאותו לילה שהתחילה מכת בכורות, באו הכלבים אליה הביתה ושמטו את הדמות מן הקיר, והייתה בוכה ומייללת לקיים מה שנאמר, והייתה צעקה גדולה במצרים, בכל ארץ מצרים. זו הצעקה של הגברת הזאת, ככה אומר המדרש, מדרש הגדול. במדרש בשיר השירים, אומר המדרש, אישה אחת אמרה שמשה רבינו אמר כי אין בית אשר אין שמת, זה רק בתוך הבית, אני אעשה פטנט. אני אשים את הבכור על הגג. על הגג, יענו מעשרות, גגו וקרפיפו. יכניסו את זה משמה, יפטרו ממעשרות, מה שנקרא, המצרים גם כן חכמים גדולים. הלכה, שמה אותו על הגג. אמרה, משה רבינו אמר שימותו רק אלו שבבתים. ואותו הלילה באו הכלבים
ושמתו ואכלו, והייתה צועקת ובכה, וכל צעקתה היה מהלך בכל ארץ מצרים. פירוש דבר, בכל מקום הייתה צעקה. רבותיי, מה הסוד הזה של הצעקות שיש כאן במצרים? כדי להבין את הדבר, הגענו לקו הסיום, ואני רוצה בעזרת השם לחבר את כולם ביחד, בספיית הדשמה לרעיון אחד. בא הספר שנקרא הגריז מבריסק, בהגדה של פסח שנקרא מבית לוי, והאמת היא שזה מופיע גם בחידושי הגריז על התורה, והאמת היא שקדם לו המלבים, אבל היות וכולם מביאים אותו, אז נצטט אותו, והוא מתרץ את התירוץ, את השאלה של רבי יצחק קויזיק חובר. מה שאל הגדה שנקראת יד מצרים? למה מופיע, שאנחנו אומרים כמה מעלות טובות למקום עלינו, שעשה בהם שפטים ועשה באלוהם והרג את בכוריהם? לכאורה, אם אתה אומר עשה בהם שפטים, זה כולל גם את בכוריהם. למה ההפרדה הזאת שישנה כאן? אומר לנו הבית הלוי, או סליחה, אומר הגריז מבריקס, דבר נפלא. תדע לך, 9 מכות, דסך הדש באח, 9 מכות, היה עונשים למצרים. עונש למצרים, הכל מידה כנגד מידה. דם, הם לא נתנו לבדול לנשות ישראל, לכן קיבלו מכה דם. צפרדיה, הם אמרו להם לרוץ, לתפוס להם צרצרים, בא מכה צפרדיה. קינים, הם לא נתנו להם להתקלח, קיבלו קינים. הכל היה עונשים של מידה כנגד מידה. מכת בכורות זה לא מידה כנגד מידה. מכת בכורות הייתה כדי להוציא את עם ישראל ממצרים. ולכן לו יצויר שפרו אחרי מכת חושך אומר, לכו הביתה, לא היה מכת בכורות. היה שפטים, זה עונש. ומשה רבינו הוא היה דיין, הוא היה שופט כדי להניש אותם. חוץ מזה, היה יציאת מצרים במכת בכורות. על פי זה מובן מה שאומר משה רבינו. ויאמר משה אל האלוקים, מי אנוכי כי ילך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל מארץ מצרים. מה החלוקה הזאת? ממפרשים פשוט מאוד. מי אנוכי כי ילך אל פרעה לתת לו 9 מכות וכי יוציא את ארץ מצרים, זה מכת בכורות. זה שני חלוקה, זה שני דברים. אחד, דבר ראשון, אלך אל פרעה, זה 9 מכות, וכי יוציא את בני ישראל זה מכת בכורות, שנועדה לדבר אחד, להוציא אותם מארץ מצרים. ממילא מובנת החלוקה, שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים, זה 9 מכות, ועשה באלוהים והרג את בכוריהם, זה מכה נפרדת, זה מכת בכורות, שיוציא אותנו ממצרים. לכן, שאל רבי יצחק קויזיק חובר, למה מפרידים את מכת בכורות מהשפטים? השפטים זה עונש, עונש. מכה שמידה כנגד מידה, מכת בכורות זה רק כדי להוציא אותם. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא, שלח את בני ויעבדני ותמאל לשלחו, הנני אנוכי הורג את בנך. זה רק תלוי אם אתה תשחרר. אם לא תשחרר, אני לא ארוק את הפור. אם תשחרר, אני לא ארוק את הפור. אם לא תשחרר, אני ארוק את הפור. אז זה בא רק על הדבר הזה. כך אומר המלבי, מילה במילה. ומכה אחרונה שהיא מכת בכורות היא חוץ מן הצערים, זה לא קשור לדסה חדש באחר. כי תכליתה של מכת בכורות ששלח את ישראל, ואז נתרצה לשלחם. אבל 9 ראשונות לא תכליתם לשחרר את ישראל. אלא מה? לאלף כל, להניש את המצרים מידה כנגד מידה. ו2, ללמד אותנו שהקדוש ברוך הוא שליט על העולם, שיש אלוקים, ושהוא שליט על הטבע, ושיכול לשנות את העולם, כמו שדיברנו בשבוע שעבר בהרחבה. מכת בכורות יש לתפקיד אחר לגמרי. מה התפקיד? לשחרר את עם ישראל ממצרים. רבותיי, אלה הדברים, יוצא מובן טוב מאוד. אם אתה אומר שהמכה היחידה שנועדה לשחרור בני ישראל מארץ מצרים הייתה מכת בכורות, ותשע המכות האלה זה עונשים, יוצא שעבור ישראל, עבור עם ישראל, הייתה רק מכה אחת. איזה מכה הייתה עבור עם ישראל? בכורות, זה הכל. בכורות. בכורות היא המכה עבור עם ישראל. 9 מכות היה עבור המצרים. על מה שהמצרים עשו לעם ישראל, הם קיבלו את העונשים. אם ככה אומר הירושלמי, אדם חייב להזכיר באמת ויציב ובאמת ואמונה, צריך להזכיר מה? מכת בכורות ויציאת מצרים וקריאת ים סוף. למה אתה לא מזכיר את מה? למה אתה לא מזכיר את כל המכות של מצרים? המכות של מצרים זה עונשים למצרים. מה זה קשור אליי? אתה מדבר מה שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל? עם ישראל זה מכת בכורות. הוציא את עם ישראל מצרים, מכת בכורות. אז זה מה שמזכירים. עד כאן הדברים שמופיע בדברי רבותינו. אם ככה, בוא ניגש לבאר נושא שדיברנו בו בעבר. בקצרה, אני רוצה טיפה לחזור עליו כדי לסגור פינה. ידוע לכולם את המשוואה שעושים המפרשים, מהר"ל, רבי יעקב סקילי ועוד, בין 4 עשיריות. 10 המאמרות, 1, 10 ניסיונות של אברהם אבינו, 10 המכות ו10 הדיברות. אלה 10, 10, 10, 10
שהם מקבילים אחד מול השני. איך הם מקבילים? בעזרת השם שתגמרו את ויציב ונכון וקיים וישר, צריך לדעת איך לסדר את ההגבלה שביניהם. לפני כמה שנים סידרנו חלק מההגבלות, לא את כולם. אני רוצה עכשיו רק לעמוד על נקודה אחת. כותב המהר"ל בגבורות השם פרק נ"ז, אומר המהר"ל, דע לך שעשרת המכות מקבילות לעשרה מאמרות. בעשרה מאמרות נברא העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות. המאמר הראשון, מה היה? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. המאמר האחרון, ויאמר אלוקים, הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע. זה עשרה מאמרות. הבאתי לכם את הראשון והאחרון. אומר המהר"ל בגבורות השם, בפרק נ"ז, עשרה מאמרות כנגד עשרת המכות. פירוש, המאמר מול מאמר, אבל הפוך. מה זה הפוך? מכת דם היא כנגד המאמר האחרון, העשירי. מכת צפרדע הוא כנגד התשיעי. מכת קינים הוא כנגד השמיני. מכת ערוב הוא כנגד השביעי. הולכים הפוך. עד שמגיעים למכת בכורות, שמכת בכורות היא כנגד? מנגד בראשית ברא. הבנו? אני חוזר. עשרת המאמרות מול עשרת המכות, אבל הפוך. בואו נקריא את זה בקצרה. מכת דם כנגד המאמר האחרון, ויאמר אלוקים, נתתי לכם את כל עשב, אומר המהר"ל, כי האוכל שאתה אוכל הופך בסוף להיות דם. מכת צפרדע כנגד ישרצו המים שרץ נפש חיה. קינים כנגד יקבעו המים ותראה יבשה. ולקח האפר והפך אותו לקינים. ערוב כנגד תוצא הארץ נפש חיה. דבר כנגד יהיו מאורות ברקיע השמיים. שכין נעשה אדם בצלמנו. על ידי השכין, אומר המהר"ל, השתנה הפרצוף שלהם, כי המשכין הזה שינה להם את הצורה, כך כתוב. ברד כנגד עיר רקיע בתוך המים, כדי כולם שבשמיים יש אש ומים ביחד, ומה שנראה עיר רקיע בתוך המים זה כנגד הברד שהיה משולב. הרבה כנגד תוצא הארץ עץ פרי עושה פרי, ואחרי זה חושך כנגד איור, ובכורות כנגד בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. יוצא רבותיי שמה? שמכת בכורות היא מקבילה למה? מקבילה, ובראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. למה הקדוש ברוך הוא עשה עשר מכות? למה הקדוש ברוך הוא עשה את עשרת המכות שיהיו מקבילות לעשר המאמרות? התשובה לכך היא פשוטה. רבותיי, אף אחד מאיתנו לא היה בבריאת העולם. אף אחד מאיתנו לא ראה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אף אחד מאיתנו לא ראה יקבעו המים אל מקום אחד. לא ראינו. אמר הקדוש ברוך הוא, אני ירא לכולם את בריאת העולם מחדש. איפה אני ירא את בריאת העולם מחדש? במכות מצרים, עם ישראל וכל העולם יראה שמה? שאני בראתי שמיים וארץ. ואני שליט על השמיים ועל הארץ, על הרוח ועל הגשם, על השמש ועל הירח ועל הכוכבים ועל העופות ועל החיות ועל הצמחים. אני שליט על כל דבר. אין דבר שאני לא שליט עליו. בעצם בעשרת המכות חזרנו בחזרה לבריאת עולם מחודשת. עם אלה הדברים, רבותיי, שימו לב, אנחנו מסיימים. היו שני בריאות עולם. היה בריאת עולם אחד לפני 5,782 שנה, ובראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והייתה בריאת עולם נוספת בשנת 2448 לבריאת העולם. שני בריאות עולם. בריאת עולם אחד בעשר מאמרות, ובריאת עולם מחודשת בעשר המכות. רק יש לך הגבלה אחת, שמה? בראשית ברא אלוקים מקביל למה? למכת בכורות. אומר המהר"ל, מכת בכורות כנגד ראשית עונם, וכנגד מאמר בראשית ברא, שהבכור ראשית לבנים, והבאים אחריו, והוא נגד מאמר בראשית שהוא ראשית הבריאה, ושניהם ראשית הם. כמו שאמר שמכת בכורות שקולה כנגד כל המכות, ככה בראשית שקולה כנגד כל המאמרות. עד כאן הדברים שלמדנו, זה היסוד. עכשיו אפשר לסגור את הפינות. רבותיי, מה כותב רש"י על המילים בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? מה אומר רש"י? בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקראת ראשית. יפה מאוד. איפה הם? איפה הם? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, העולם כבר קיים 2448 שנים, אין ישראל ואין תורה. העולם נברא ואין. מי יש לך? יש לך את מצרים, כסלוחים, פסלוחים, כתרוסים, כנעני, חיבי, יבוסי, כולם בחוץ.
כולם נמצאים בחוץ, ועם ישראל עוד לא בחוץ. בראת העולם בשביל מה? בשביל ישראל, והוא איננו. איפה ישראל? איפה ישראל? כל העולם כבר בחוץ. כל ה-70 אומות כבר בחוץ, ועם ישראל עדיין לא בחוץ. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אני הולך עכשיו לברוא עולם מחדש. איזה עולם מחדש? קודם כל, עם ישראל הוא ראשית לה יצירה. אומות העולם הם ראשית לה יציאה. אומות העולם יצאו קודם, אבל מי נוצר קודם? עם ישראל. למה? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל ישראל שנקראו ראשית. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא אמר, אני בורא עולם, מה המחשבה שלי? מה מונח במחשבה שלי? בשביל מה אני בורא עולם? אתה יודע בשביל מה אני בורא עולם? בשביל מה? בשביל ישראל או בשביל התורה? בשביל זה אני בורא עולם. איפה הם? יש ראשית ליצירה, יש ראשית ליציאה. מי יצא? יצאו כל האומות קודם. קודם יצא עשיו, קודם יצא ישמעאל, כנעני, חיווי, יבוסי, כסלוחים, פסלוחים, כולם יצאו. אומר בעל הטורים, כאשר יצא יעקב אבינו, אומרת התורה, ואחרי כן יצא אחיו, וידו אוחזת בעקב עשיו, מתי יצא יעקב אבינו? רק אחרי כן. אחרי שיצאו 70 אומות, חן בגימטריה 70, חף 20, נון 50, אחרי כן, אחרי שיצאו 70 אומות, יצא אחיו יעקב אבינו, שהוא האומה שמעל ה-70. זאת אומרת, שקודם כל יצאו האומות, ורק אחרי זה יצא ישראל. אז איך אתה אומר בני בכורי ישראל? איזה בני בכורי? בני בכורי ישראל? כל האומות היו כאן קודם, כסלוחים, פסלוחים, מצרים, יבוסים, כולם. איך אתה אומר שהיה ישראל? מה התשובה? לא הולכים אחרי ראשון ליציאה, אלא הולכים אחרי ראשון ליצירה, ראשון למחשבה. מי היה ראשון למחשבה? עם ישראל, הם היו הבכורות. אז בראש שיסבור האלוקים, הוא כנגד עם ישראל, שהוא ראשון ליצירה, הוא ראשון למחשבה. אומות העולם הם ראשון ליציאה, נפלא ביותר. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. בא הקדוש ברוך הוא במכת בכורות ונותן מכה למי? למצרים. שעל המצרים האלה נאמר בפסוק בתהילים שהם נקראים ראשית לכל עונם, הם נקראים הראשיות שבאומות, זה השם שלהם, ראשית לכל עונם, ויות והם נקראים ראשית עונם, לכן מה? בא הקדוש ברוך הוא ואומר, עד עכשיו אתם הייתם ראשית ליציאה, עכשיו אני הולך להוציא החוצה לפועל את מה? את ראשית ליצירה. מי זה יצירת היצירה? זה ישראל. יוצא שמכת בכורות הוא כנגד בראשית, שנתן הקדוש ברוך הוא מכה לבכורות במצרים, ומה קרה כתוצאה מזה? שקפץ החוצה מה? הבכור ליצירה, הבכור למחשבה יצא החוצה. אמנם יש לך בכור ליציאה, הם היו קודם, אבל כאן מכת בכורות הקדוש ברוך הוא הוציא את מה החוצה? הוציא החוצה את מה שנאמר בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אם אלה הדברים רבותיי, בואו נראה דבר יפה מאוד. מכת בכורות לא היה אף אחד עם הקדוש ברוך הוא. אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני הוא ולא אחר. מה אכפת לך שיהיה גם מלאך? אתה אומר, אי אפשר להבחין בטיפה של בכור? תביא אותם ותלמד אותם. התשובה פשוטה מאוד. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומרים חז"ל, אף מלאך לא היה עם הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אף אחד. למה אף אחד לא היה? אומרים חז"ל, הכל מודים. חלק אומרים שהמלאכים נבראו ביום שני, וחלק אומרים שהמלאכים נבראו ביום חמישי, אבל כולם מודים שביום ראשון לא היה אף אחד. למה? כדי שלא יהיה מישהו שיאמר שמיכאל עזר לו מצד ימין, מיכאל מותח בדרומו של רקיע, וגבריאל מותח בצפונו, והקדוש ברוך הוא באמצע. אמר לו, לא. אנוכי השם עושה כל נוטה שמיים לבדי, אומר הנביא. אני לבד בראתי את העולם, אין לי שותפים. ביום הראשון הוא היה לבד. אם הקדוש ברוך הוא היה ונשגב ביום ההוא לבדו, הוא היה לבד? ואתה אומר שמכת בכורות היא כנגד בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? אז כמו שבבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אין מיכאל ואין גבריאל ואין רפאל ואין אוריאל. מי? רק הקדוש ברוך הוא לבדו? אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו שאני עושה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ חדש, אף אחד לא בא איתי, אני לבד. אני ולא שליח, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, כי אני עושה עכשיו, מה? אני עושה עכשיו בריאה חדשה. אם ככה, בעזרת השם, בעוד כמה שעות שתעשו קידוש, תבינו למה אנחנו מזכירים את שני הדברים. אנחנו מכירים מה? זה זכר למעשה בראשית, זה אחד, זה בריאת העולם הראשונה שלפני 5,782 שנה,
ומה אתה אומר? זכר ליציאת מצרים, שם היה בריאת עולם מחודשת, וזה זכר ליציאת מצרים, שהייתה בשנת 2448, ולכן מזכירים את שניהם, כי שניהם חלקים נפרדים בסייעתא דשמיא. אם כך, אומר הספר זרע הקודש, בפרשת משפטים, רעיון נפלא ביותר. אם כנים דברינו, שמכת בכורות מקבילה לבראשית ברא אלוקים, כשהקדוש ברוך הוא בא לברוא את האדם, מה כתוב? נעשה אדם. מה כתוב בנעשה אדם? שאל הקדוש ברוך הוא את מלאכי השרת, לברוא אדם או לא? מה הם אמרו לו? לא. גמרא בסנהדרין, אמרו לו לא. מה הם אמרו לו? למה לא? מה אנוש כתזכרנו, ובן אדם כתפקדנו. מה צריך לברוא בן אדם? בן אדם יחטא, מה אתה צריך אותו? במדרש ובראשית מה כתוב? שהקדוש ברוך הוא לקח ארבע כיתות של מלאכים. כת חסד, כת צדקה, כת שלום וכת אמת. כת האמת אמרה, אלי ברא, למה? הוא דובר שקרים. כת השלום אמרה, אלי ברא, למה? עושה קטטות. כת הצדקה אמרה, יברא, שהוא עושה חסדים. וכת החסד אמרה, יברא, שהוא עושה חסדים. הוא עושה צדקות ועושה חסדים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? השליך אמת ארצה, והיה לו שתיים מול אחד, וברא את האדם. יוצא שמלאכים קטרגו, והקדוש ברוך הוא לא קיבל את הקטרוג שלהם, וברא את האדם. הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ביניהם ושרפם, עד שבאו הכת השלישית ואמרו, ריבונו של עולם, ראשונים שאמרו לך מה הועילו, תעשה מה שאתה רוצה. יוצא אומר הספר זרע הקודש, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, באו המלאכים לקטרג. אותם מלאכים שבאו לקטרג אז, עכשיו יש בריאת עולם מחודשת. מי הבריאת עולם? כמו שבונים את אדם הראשון אז, הולכים עכשיו לברוא את עם ישראל, בריאה של אומה חדשה. באו המלאכים ואמרו, איך אתה מוציא אותם ממצרים? עלה לו עובדי עבודה זרה? עלה לו עובדי עבודה זרה. עלה לו מגדלי בלוריות? עלה לו מגדלי בלוריות. אותם מלאכים שטענו אז, באו לקטרג גם עכשיו. למה? כמו ששם בבריאת העולם הם באו לקטרג, גם פה הם באו לקטרג אותו דבר. למדנו משמה שהבריאת העולם הזאת נעשית מחודשת. איפה? עכשיו יצא החוצה זה שעם ישראל בכורות. אם כנים דברינו, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. אומר הספר בני בכורי ישראל בחלק ב' עמוד שין ממזיין. מה הצעקות האלה כל כך דומיינטיות במכת בכורות? מה קרה? צעקות, אין בית אשר אין שמת. ונשמע צעקה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד לפרעה, נחש, אתה יודע למה נחש? הורדתי לו את הרגליים, שמעו את הצעקות מסוף העולם ועד סופו. גם פה מכת בכורות ישמעו את הצעקות. מה נפקא מינה, ישמעו את הצעקות, למה זה כל כך משנה? מה התשובה? פשוטה מאוד. התשובה היא, פעם ראשונה שנאמר בתורה ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד, היה כשלקחו את הבכורה מעשיו והעביר אותה ליעקב. הוא חוזר בחזרה ומביא את המתמים לאבא שלו, מביא את המתמים ואומר לו, בבקשה, יקום אבי ויאכל מצאת בנו, ועבור תברך, תברכני נפשך. אומר לו, מה אומר לו? מה פתאום? מאיפה הוא עצה צייד ויבא לי ואוכל מכל בטרם, תבוא ואברכה, הוא גם ברוך יהיה. ויהי כשמוע עשיו את דברי אביו, ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד. פירוש הדבר, ברגע שלוקחים ממישהו את הבכורה, עד עכשיו הוא דמיין שהבכורה מגיעה לו. הוא מחר לו, עזוב, מחרתי לו, אבל אני בכור. באותו רגע שלקחו לו את הבכורה, מה הוא עשה? צעק צעקה וגדלה עד מאוד. בא יצחק אבינו ואומר, הכל קיים, מה אומר לו? גם ברוך יהיה, הברכה שלך ואתה בכור, הכל בסדר גמור. יוצא שמה? שבכור וברוך זה אותו דבר. יצחק אבינו חתם על זה, נפלא ביותר. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה יודע למה הולך להיות צעקות במכת בכורות? כי מכת בכורות אני הולך לקחת את הבכורה מאיפה? מהמצרים, ואני הולך להעביר אותה לישראל. כמו שעשיו צעק צעקה גדולה ומרה, שלקחו לו את הבכורה, כשאני אקח עכשיו את הבכורה מהמצרים ואני אעביר אותה לישראל, ממה שנקרא ראשית עונים באוהלי חם, אלה המצרים, זה יעבור לבני בכורי ישראל, תהיה צעקה גדולה ומרה, אין בית אשר אין שמת, בכל מקום תהיה צעקה. אומר רבינו בחיי, בפרשת שמות אומר רבינו בחיי, אי אפשר לקרוא לאדם שעובד אצל מישהו בשם בני בכורי ישראל. למה? אומר רבינו בחיי, כי ביותו בגלות קרא ישראל בני, אבל איך יקרא בכורי? ואיזה בכורה היא, והוא עבד תחת יד אדון? הוא בכור? והוא עובד אצל מישהו? עד הרבה, כולם צריכים להיות כפופים לבכור. ותחפש בכתובים תמצא, כי כשם שקרא הקדוש ברוך הוא לישראל בכור, במכת בכורות, ככה הקדוש ברוך הוא קרא לעצמו בכור.
וזהו שבחו שכתוב, קדש לי כל בכור, פירוש, קדש אותי בכלל הבכורות. הקדוש ברוך הוא גם כינה את עצמו בכור. אם ככה רבותיי למדנו, מתי הייתה הצעקה של עשיו? אתם זוכרים מתי הייתה? בליל הסדר. מה הביא לו יעקב אבינו? מה הביא לו? שני גדיי עזים טובים. מה זה שני גדיי עזים טובים? הוא אומר רש"י, אחד לפסח ואחד לחגיגה. אז הצעקה הזאת מתי הייתה? בליל הסדר. תראו כמה שנים חלפו מאותו ליל סדר שערך יצחק אבינו ויעקב אבינו שני גדיי עזים טובים, והייתה צעקה גדולה ומרה. חלפו שנים, הגיע ליל הסדר במצרים, שוב נשמעה צעקה גדולה ומרה, עד מאוד, כי אין בית אשר אין שמת. אם ככה, מעין התהליך הזה שהיה אצל עשיו, שהתברר לו שלקחו לו את הבכורה, קרה כאן במצרים, שלקחו את הבכורה במצרים והעביר אותם לעם ישראל. זה היסוד הגדול של מכת בכורות. רבותיי, כתוב בחז"ל שקריאה מעוררת את הזמן. שקוראים בתורה פרשה מסוימת, זה מעורר את אותם דברים שיש בפרשה. אם בפרשה שלנו אנחנו קוראים על יציאת מצרים, כתוב בספרים הקדושים שמצרים זה לא דבר פרטי, זה לא רק מצרים, היה ארץ מצרים ועם ישראל היה. מצרים, יש לנו כל יום מצרים. כל יהודי נמצא במצרים. מה זה נמצא במצרים? זה כל יהודי יש את המיצר שלו. מצרים זה מלשון מיצר. אחד זה מיצר בשידוכים, אחד זה מיצר בפרנסה, אחד זה מיצר בבריאות, אחד זה מיצר בילדים, אחד במיצר, כל אחד בשידוכים, כל אחד במיצר שלו. לכן כי ימץ אתך מארץ מצרים ערינו נפלאות, שנזכה בעזרת השם השנה לחוג את הפסח בבית המקדש שיבונה במהרה בימינו אמן. חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך בא להם תורה ומצוות.